אוקיי, מצוין. יפה. יופי, אז 8:33. נראה לי שנתחיל, עוד 2 דקות, מה? 2 דקות וזהו, באמת 5 דקות 35. יותר. אני מכבד את כל מי שכבר הגיע בזמן, אני לא חושב שזה באמת יהיה בסדר 2 דקות. בסדר. היה! איזה כיף. היה! אוקיי, בוא נעשה. דש. ווליום? איפה ווליום? האם יש וובינר שזה לא קרה בו? מה קורה, חברים? שלום. דרור. אבל זה הכיף, חבר'ה. אז כן, אנחנו תכף ככה שלפני שנתחיל נגיד לכולם אם תוכלו, מה שנקרא, להסתיק בינתיים את המיקרופונים. אז אני ראיתי שיש כמה חבר'ה בפגישה בגוגל. וואלה? כן, אז שנייה אני נכנס לשם גם, ואז אני אגיד להם. תגידו להם, כן. אתם שומעות אותי פה? מי שפה? לילך, גבי? היי. אז יש קישור לזום שנתנאל שלח. גם בדיוק. וזה לא בגוגל. זה אעביר לכם בצ'אט את הקישור. תודה. שנייה, רגע. אין עליך, דרור. רגע. טוב. זהו, זה הקישור הזה. אתם יכולות לצאת מפה ולעבור לקישור הזה. תודה. ביי. אוקיי, יפה. אנחנו בהחלט חבר'ה מדהימים כאן. כיף. לא, אמרתי שאנחנו ב8:35 ונראה לי שכדאי שנתחיל. יאללה. כי הזמן קצר והמלאכה מרובה, מה שנקרא. מלאכה טובה, מה שנקרא. טוב, אז קודם כל שמי אורית זינבה, נעים מאוד, ולידי יושב אי שם ככה באחד החלונות, השותף המדהים שלי למסע הזה של הוובינרים של מנהיגות וניהול, נתנאל בן גיגי. אני קודם כל רגע אציג את עצמי ואומר שב-19 שנים האחרונות אני עוסקת בעולמות התוכן של פיתוח קריירה, ככה עברתי בין 3 מגזרים, שלישי פרטי, והיום אני במגזר הציבורי. עד לאחרונה הייתי מנהלת את לשכת התעסוקה באשקלון, והיום אני מנהלת את תחום איכות השירות בחוויית לקוח בארגון, ואני ממש שמחה על כך. אני גם אגיד איזשהו סלוגן שאני מאמינה בו, והוא לא נשאר כסלוגן, כל הסיפור הוא אנשים, וזה מה שכרגע קורה פה. כלומר, המיזם הזה, או הוובינר הזה, סליחה, נוצר בעקבות באמת כל הקשר שקורה א' בלינקדין, אם אני מתייחסת רגע ללינקדין, בעקבות הנטוורק וכולי, ויש מיקרופונים פתוחים, אז אנחנו נשמח שככה תשתיקו אותם. כן, תודה. אז א', אנחנו שמחים שאתם כאן, תכף תכירו את האורחים המדהימים שלנו, אבי רומנו וטוני ארד, שבעצם יציגו את עצמם. איזה כיף שהם פותחים איתנו באמת את סדרת המפגשים מתוך עולם התוכן שלהם, הניסיון והמקצועיות. אני רוצה לומר שהמיזם הזה או הרעיון הזה נולד מתוך א' מקום של צורך. הבנו שבאמת יש צורך ככה בשטח מתוך החוויות האישיות שלנו לגבל כלים, טיפים, כל העולם הזה של באמת ההבדלים בין ניהול למנהיגות ואיך אנחנו בעצם משתמשים בכלים האלה ומניעים אותם כמובן בעולם העבודה. אנחנו באמת מאמינים שמנהיגות בסוף היא קורית בכמה זירות ולאו דווקא בעולם העבודה, אבל ודאי כמובן בעבודה עצמה. אז ההחלטה באמת נבעה, לשתף פעולה נבעה בעצם מתוך מקום והערכה א' לניסיון, לידע, לחיבור בין השתיים, ואנחנו מאוד מקווים שבאמת תיקחו ערך ומשמעות מהמפגש הזה באופן ספציפי וכמובן מהשאר. אני אפסיק לחפור ואומר שיש מסגרת, אני רוצה רגע להיכנס למסגרת, יש לנו 45 דקות, קצת פחות 8 דקות, ואנחנו מאוד רוצים לשמור את מסגרת הזמן הזה. כן, אני אומר שאם יש שאלות או התייחסויות, אז כמובן אפשר לכתוב אותם תוך כדי תנועה בתוך הצ'אט, באונליין, אנחנו כמובן נגיב בסיום המפגש, יהיה מקום לשאלות בסיום המפגש, גם לשאלות כמובן, כאשר אנחנו מפעילים את המיקרופונים. עוד דבר,
45 דקות אמנם ישנם, אבל אם נראה שיש צורך במתן מענה לשאלות, ודברים ככה שעולים מתוך המפגש, אז אנחנו כמובן נשאר בשמחה, אבל אנחנו מתחייבים לתוכן שאמור לעבור בתוך 45 דקות. אז יאללה, נתנאל, הבמה שלך. בהצלחה לנו. אוקיי, אז בהחלט בהצלחה, אז אני אשלים ככה בקצרה, וככה ניגע ישר בתוכן. אז אני נתנאל בן גיגי, מנהל משאבי אנוש, חוויית עובד ומיתוג מעסיק בעוז תוכנה. בערך 20 שנה בעולמות של משאבי אנוש, גיוס, בעיקר לעולמות ההייטק ולמגזרים בתת תעסוקה, אם זה מגזר חרדי, אם זה ג'וניורים, ולמעלה מ-15 שנה בתפקידי ניהול, כאלה ואחרים. משם באמת אני ראיתי את הצורך מול קולגות שלנו. הסדרה הזאת היא סדרה שתהיה כ5 מפגשים, שידונו בזוויות שונות, פרקטיות, בעולמות הניהול. היום זה מנהיגות, לאחר מכן יהיה גם רגש ומודעות, ניהול מהשטח, למידה וצמיחה וגיוון תעסוקתי. כל מפגש כזה יחסה באמת לזווית כזו עד כמה שניתן. כמובן שהמפגשים האלה הם וובינרים והם רק מתאבן, מוובינרים לבד אפשר ללמוד. אז אנחנו רק נותנים פה קריאות כיוון, ומשם תקחו את זה הלאה. אז זה מבחינתנו. אני כן חושב שיש כאן, כבר יש פה מעל 50 איש, אז בנוסף לידע המקצועי שאתם תקבלו כאן הפרקטי, יש פה גם הרבה נטוורקינג שאפשר לעשות, אוקיי? אז כבר אפשר, אם תרצו, שכל אחד מכם נשמח מאוד, ישים את הקישור לפרופיל לינקדאין שלו בצ'אט, ככה כולם יוכלו לראות אחד את השני, ולהתקשר אחד עם השני. אני חושב שיש כאן כבר מעל 50 איש, ויכולים להיות פה חיבורים נפלאים, מניסיון אישי, זה מדהים הדבר הזה, וזה עובד. אז תנסו. כמו כן, יש לנו את קבוצת הוואטסאפ שלנו, מאוד יכול להיות שאנחנו נפתח אותה לרגעים, ואולי מישהו ירצה למשל לכתוב פוסט, אם זה על המפגש הזה, אם זה על נושא הניהול ומנהיגות, ואז אפשר לשתף את הקבוצה, וכבר יש לו מעל, יש לנו שם כמעט 100 חבר'ה שיוכלו לחזק לו את הפוסט. נעשה את זה כמובן ממש לזמנים מאוד קצובים, כי מדובר בקבוצה שבסך הכל מאוד שקטה, ולא לחפור. זה מהבחינה הזאת של הנטוורקינג. זהו, אני אספיק לחפור, ואני חושב שאנחנו ניגע ישר בתכלס, ואני רוצה להגיע ישר לאורחים המדהימים שלנו. יש לנו כאן את אבי רומנו, ויש לנו כאן את טוני שלנו, טוני ארד, ואני רוצה שתציגו את עצמכם לטובת הקהל כאן, ונתחיל, יאללה, אז טוני, את מוזמנת להציג את עצמך. אז אהלן, נעים להכיר וערב טוב. אני טוני ארד פליק. שמרתי, כדי שיהיה קצת עוד יותר מורכב, אז שמרתי עוד שם, כי השניים הראשונים לא מספיק מאתגרים. ואני מנטורית למנהלים בהייטק, למנהלים ומנהלות. ממש עד לא מזמן הייתי מנהלת פיתוח, במהלך 25 השנים האחרונות הובלתי קבוצות פיתוח בהייטק, והיום אני מובילה תהליכים של פיתוח מנהלים, גם בארגונים וגם בין ארגונים וגם בתהליכים אישיים. אני בנוסף למנהלת פיתוח, אני גם מנחת קבוצות הורים של מכון אדלר, ככה למדתי במהלך הרבה שנים, וכשיצאתי לעצמאות לפני שנה, אז ככה חשבתי מה אני יכולה לעשות, איך אני באמת יכולה לעזור למנהלים, והדבר הראשון שעשיתי לפני שפתחתי את העסק שלי בעצם, זה לפתוח פודקאסט. אז יש לי פודקאסט שהשם שלו הוא מאוד מאוד דומה לסדרת המפגשים, מאוד בהלימה לתכנים שלנו פה היום, ולפודקאסט קוראים From Manager to Leader, וזה פודקאסט עם פרקים קצרים, ממוקדים ופרקטיים. אני בן אדם מאוד מאוד פרקטי, וזהו, זאת אני, וממש כיף להיות כאן, תודה שהזמנתם. שמחה. מצוין, אז קודם כל שוב, באמת תודה, וממש כיף שאת איתנו, טוני. אבי, הבמה שלך. שלום לכולם, אהלן. טוב, קודם כל זה מוזר לי מאוד להיות בצד הזה, אני רגיל להיות בצד של ההנחיה, ואני נזכר מה שנקרא, ומה זה אומר להתרגש, שמגיעים כאורח פאנליסט כזה, ולא כאילו מה שמוביל את הזה, אז תודה על ההזמנה. אני אבי רומנו, אני יועץ ארגוני ויועץ קריירה, רוב היום שלי עוסק במנהיגות וניהול, עם אוכלוסיות ניהוליות, מתפקיד ניהולי ראשון, תוכניות מנהיגות לעובדים, עובדי חברה, ועד שולחנות הנהלה בכירים,
ארגונים גלובליים, לוקליים, דרגי C-Level. זה היום יום שלי ב20 שנה האחרונות, מכל מיני סוגים של ארגונים, טק, פיננסי, תעשייה, לוקלי, גלובלי, ארגונים קטנטנים, one man or woman show ועד מגה קורפורייטים, עם מאות אלפי עובדים בעולם. ויש לי גם ערוץ יוטיוב שמדבר בדיוק על הדברים האלה. לפני כמה שנים שהקמתי אותו, חשבתי את מי זה יעניין לשמוע על ניהול ומנהיגות, זה כאילו הדבר הכי משעמם ואפור בעולם. אז מסתבר שלא, יש שם עשרות אלפי צפיות, וגם בעמוד לינקדאין שלי יש 18,000 עוקבים שמדברים ובאינטראקציה איתי רק על זה. אז מה שנקרא, למדתי שזה כזה, כנראה לא כזה, אני לא אני תמיד אומר, אני לא ביונסה, אין לי כאילו מיליוני צפיות על זה, אבל לפחות בתוכן האפור שחשבתי שהוא אפור, יש עניין. ויש לי ככה הצעה, אני ככה רוכב, אני מקווה שאורית ונתנאל יהרגו אותי, אני כאילו בסוף משתתף, אורח, לא מה שנקרא המנחה של, אבל אני חייב פשוט, זה פשוט יושב על השולחן, אז אני אגיד את זה. יש פה קבוצה של אנשים סופר יצירתיים, גם מאוד מאוד מגוונת, בסדר? אם היינו ארגון, זה היה משאב מטורף, וזה לא מיטאפ, מה שנקרא פרונטל, אי אפשר לעצור ולהגיד, בואו נדבר שנייה, חלי, בואי, כנרת, בואי, כזה נעשה שיח. אז מה שאני מציע, בגלל הגיוון והטרפת שיש פה בחדר, זה מקרה זהב פשוט. ואם הייתה לנו אפשרות ללמוד אחד מהשני והשנייה, זה היה הכי מעולה. אז אולי, אני מקווה שלא יהרגו אותי על זה, נשחק משחק. וההצעה שלי שכל אחד בצ'אט, יזרוק את הרעיון שלו לו בראש, הכי יצירתי, מה יגרום למפגש הזה להיות פגזי, אחר יצירתי. בסדר? כאילו, הייתם בטח בעשרות אלפי וובינרים, אם לא מאות אלפי או מיליונים, ובא לי שהוובינר הזה כאילו פתיח, אני גם תחרותי קצת, שהוא יהיה וובינר מה שנקרא for ages, אז מה הרעיון הכי יצירתי שיש לכם, שהמפגש הזה או הסדרה הזאת בכלל תהיה בלתי נשכחת, דקה אחת או שתיים בפיד, ואולי אפילו אורית ונתנאל יישמו. מה יגרום לוובינר לצאת מהמסגרת ולהיות כאילו באמת אחרת, יצירתי, חדש, חדשני, מיוחד וכאלה. אני מציע אגב שככה עושים מנהיגות, בסדר? כאילו הולכים על דברים וזזים עליהם קדימה, יוצאים מהמסגרת, מקסימום אחרי זה חושפים מכות, אורית כבר מסתכלת עליי כאילו וואי. לא, מעולה, מעולה. אוקיי, אז אני מקריא בינתיים, בסדר? עד שדניאל אומר לי די. חדרים פרטיים לנטוורקים והחלפת רעיונות. רגע, אני רק אומר, קודם כל אהבתי מאוד, חבל על הזמן, זאת מנהיגות, חבר'ה שימו לב, זאת מנהיגות. בדיוק, לקחת את השרביט פה, נסגור חשבון אחר כך, אז אין בעיה, אבל כל מקרה זאת מנהיגות. אנחנו ממש נשמח, מדובר כאן באמת על סדרה, וכל רעיון שכזה, שאנחנו נוכל ליישם, גם אם עכשיו, או גם אם זה משהו שצריך טיפה זמן, ונוכל ליישם במפגשים הבאים, מאוד מאוד יעזור לנו. אני חושב שהנושא הזה כל כך חשוב, שככל שנעשה את המפגשים האלה יותר טובים ויותר מעניינים, והדבר הזה יוטמע בכמה שיותר אנשים, כולנו נרוויח מזה, אז יאללה, תעופו על זה, ואנחנו גם אחר כך נעשות את כל הרעיונות כאן, ונעבד אותם, ונשמור אותם, וככה אולי נעשה על זה סיכומים. אז בכיף, אני חושב שכאן המון מוחות, ברשימות אקסל שלנו, שכל מי שנרשם, והרעיונות פה רצים, אגב, בתגובות שתדעו. פה רעיונות מעולים, ממש. ממש מעולים. אוקיי. אז אנחנו תוך כדי כבר נקרא תוך כדי רעיונות, אז תמשיכו לזרוק על הקנבס מה שנקרא את הדברים, ונמשיך לתוכן. אוקיי, אז בואו נצלול, ואני רוצה ככה להתחיל כבר לראות, לשמוע את התשובות שלכם סביב באמת השאלות שככה תשאלו, אז אני פונה אליכם, טוני. רגע, אורית, משהו קטן. חבר'ה, לפני שככה אנחנו נצלול עמוק וככה ממש נרד לעומקים גבוהים, בואו נעשה משהו, בואו עם כל מי שיכול, כן? אנחנו לא מוכיחים כמובן, אבל כל מי שיכול, לפתוח מצלמות, בואו נעשה ככה תמונה לפנתיאון, לכל מי שירצה רק לשתף ולכתוב על זה איזשהו פוסט או משהו, אז שיהיה לנו ככה כמה שיותר פרצופים מחייכים ויפים, ויש לנו את הסלם המדופלם שלנו, אבי, אתה תיתן לנו את ה-Q, בסדר? 3, 2, קולגייט סמייל. סבבה? מעולה, אני שולח בצ'אט את הצילום, ואני אעשה עוד שנייה עוד אחד, אנחנו אוהבים וריאציות, אז עוד 3, 2, 1, כל מי שככה הזווית לא הייתה, ובדיוק כזה זה וכאלה עוד, 3, 2, 1, מעולה, אני שולח גם את זה, תשתמשו בזה מחר לפוסט, שאתם עושים מה שנקרא דירוג איך היה הוובינר. שאתם עושים פומו לכל מי שלא בא.
וגם למי שבלי מצלמה, מאיה כותבת, מבטיחה לתקן את המצלמה לסשן הבא, אם הייתי יודע מה שנקרא, או יודעת, שזה כזה, מפגש כזה, אז כן, לגמרי. יאללה, יאללה, אורית, אז אני על השרביט הזמנים, אצלך. אני חייבת כן, כן. להתקדם, ואני רוצה ככה לשמוע אתכם. אני מניחה שכולנו רוצים לשמוע אתכם, ואני סופר סקרנית סביב הדבר הזה. ואני בעצם מפנה שאלה גם אליך, אבי, וגם אלייך, טוני. א', מה ההבדל בין מנהיג לבין מנהל? ושאלה נוספת, האם בהכרח צריך להיות מנהל בשביל להיות מנהיג, או ההפך? אני אשמח להתייחסות. אבי, תתחיל אתה. אני? כן. אני כבר מרגיש שאני ילד בעייתי, אז אני גם מקבל כאילו זה, טוב. לא, להפך. אז אני חושב שאחת הדילמות הכי נפוצות, זה אם אנחנו צריכים להמתין שינו לנו את השרביט מנהיגות, או שזה הגדרה עצמית. וזו שאלה, ובעיניי זה כמובן קודם כל תלוי סיטואציה, ואם זה לא ניכר מהיום, גם אישיות, זה לא ישתקף עד עכשיו, מה שנקרא. נגיד בארגון, אני יכול להיות מוביל דעת קהל חיובי, מנהיג לא רשמי, אבל גם כן רשמי. לא צריך שיגדירו אותי כמנהל כדי להוביל דברים בארגון. ואנחנו יודעים גם להגיד שבארגונים דברים זזים לא רק במובן הפורמלי, בסדר? הם זזים בכל מיני ערוצים, ולא בהכרח צריך לחכות. בסוף, אגב, האנשים האלה שלא מחכים, הם אלה שמזוהים כמנהיגים מלידה, או מבושלים על מנהיגות, אז יש קצת גם אפקט של ביצה ותרנגולת, או אפקט פיגמליון, אם אתה רוצה לנהל או להוביל, תזוז ותזיז. אני שנייה עולה לי בראש, הדוגמה של חנה אזולאי הספרי. בשנות ה-80 הייתה שחקנית צעירה בקולנוע הישראלי, מזרחית, ואמרה שהאופציה היחידה אז, היא הייתה יכולה לגלם או נרקומנית או זונה, זה האופציות. אז מה חנה עשתה? כתבה תסריטים לעצמה, ושיחקה בהם, והפכה להיות הארכיטקטית של המציאות שלה. אם הייתם שואלים אותה אז, אם היא תופסת עצמה כמנהיגה, לא בטוח, היא פשוט מה שנקרא הזיזה את המציאות, הייתה פרואקטיבית, בדיעבד, בוודאי רונית אלקבץ וכאלה, עשו שינוי שהוא שינוי של, היום נחשבות נכסי צאן ברזל בתרבות של הקולנוע הישראלית. אז מה שאני מנסה להגיד, זה שלא בהכרח צריך לחכות ולהמתין שייתנו לנו רשמית להנהיג, אמביציה, דרייב, יוזמה, פרואקטיביות, הרבה פעמים מקדמים את התהליך הרבה יותר מהר, כטליזטור, וגם כל מי שיושב פה בחדר הזה שהוא הורה, הוא מנהל, הוא מנהיג, בסדר? אנחנו לא צריכים שנייה ללכת מאוד מאוד גבוה ורחוק. אנחנו שומעים את המונח הזה של מנהל, זה כמו מה שנקרא אינפלציה של החשיבות של ניהול, זה כאילו משהו רחוק כזה, גבוה כזה וזה, שמונע מאנשים להתקרב, לזוז, פרואקטיביות, אני לא עוד לא מנהל, אני גם מבין למה, זה מורכב, זה לא כזה פשטני, אבל לא תמיד צריך להמתין למה שנקרא האישור הזה של ניהול, זה אחד. אורית שאל במה הם דומים גם. אז בעיניי מנהיגים הם אלה שמעצבים את העולם שאנחנו חיים בו. משה רבנו, אברהם אבינו, לא חשבתם שאני אתן אותם כדוגמאות, נכון? אברהם אבינו, ישו, מוחמד, היטלר, לא משנה מאיזה צד אתה מהמתרס, אתה בעד, נגד וכאלה, הם מעצבים את המציאות שכולנו צועדים בה שנים קדימה. זה התפקיד כנראה הכי בעל משמעות או הכי בעל השפעה על העולם. אני חושב שיש הבדל בין מנהיגות לבין ניהול, ויש גם איזשהו בלבול קל בתרבות שאנחנו חיים בה היום, שמנהיגות זה כאילו משהו יותר עדכני, שווה, חכם, מפותח. אני מדבר על זה בהמשך היום, אם שאלו אותי, אני לא רוצה יותר מדי להעריך, זה גם ככה ארוך מדי, אבל בעיניי היכולת, אם אני צריך שנייה להצביע על זה, היכולת לחולל מוטיבציה פנימית או חיצונית באדם. זה ההבדל בין מנהל לבין מנהיג, שמנהיגים יודעים לייצר מוטיבציה פנימית באנשים ולגרום לאדם לנוע לכיוון המטרה שהם הגדירו, בתחושה שהוא בוחר, וזה הזה שם באופן פוזיטיבי, ומנהל או בוס, מה שנקרא המינוח של פעם, אז הוא מורה או אומר או מחליץ ואומר לנו זוז על זה. ואנחנו, כל מי שיושב בחדר תוצרים של העולם המערבי, חיים בתחושה כנראה שמנהיגות זה טוב, וניהול זה מיושן או לא רלוונטי יותר, אבל אם נסתכל שנייה על העולם, רואים שזה יותר תלוי תרבות מאשר מה שנקרא מה נכון ומה לא. היום ממש בעולם יש מנהלים שהם מנהיגים, שמובילים באסכולה של בוסיות, של אני מחליט, פוטין, חמינאי וכאלה. אם אתה שנייה תהיה ברוסיה ותנסה לעשות שיח קומביה כזה של מנהיגות, תעוף מהדלת תוך שנייה, ואם אתה בעולם המערבי, תעשה שנייה שיח של אני הבוס, אני מחליט וכאלה, גם יעיף אותך מכל המדרגות. אז אני חושב שזה תלוי סיטואציה, תלוי תרבות מאוד, בחברות בין תרבותיות זה מאוד מורכב, בחברות גלובליות, אתה יכול לראות שסגנונות מנהיגות
או ניהול שונים מתקבלים אחרת וצריכים אדפטציה. קיצור, זה מורכב, זה לא כזה פשוט, זה תלוי סיטואציה ותלוי, אז זה ההבדלים בעיניי כרגע. תודה, אבי. כיף. תודה רבה. כיף. וואו, איזו תשובה מלאה ומפורטת, ממש הייתי נותנת לך כאילו 110, 100 פלוס בונוס. אין לי המון מה להוסיף על התשובה הנפלאה הזאת של אבי. אני אגיד שאני רוצה להתייחס אל המנהיגות שיש בה השפעה טובה, וכאילו לא הולכת פחות להיטלר ויותר למקומות שהם באמת פרקטיים עבורנו להיום בלילה או למחר בבוקר. למי למה? אנחנו רוצים למה להיות לא ואיך היטלר אנחנו... וזה? למה לא פחות פוטין? בא לי עליהם, אני לא יודעת, פחות זה מתחברת. ברור למה. ובמקום הזה, כשאני שואלת את עצמי מה זאת מנהיגות, אז זה קודם כל אדם שמדבר את מה שהוא עושה, עושה את מה שהוא מדבר, סליחה, ובאמת לוקח אחריות עד הסוף, ומבין שהוא נמצא על הבמה, ומבין שיש לו הרבה השפעה על כל מי שנמצא סביבו. זאת אומרת, כשאנחנו נמצאים במקום הזה ואנחנו מבינים שבאמת יש לנו השפעה על אנשים סביבנו, ולמנהלים יש השפעה עצומה. כשהם לא מבינים שיש להם השפעה והם לא משתמשים בכוח שלהם כדי להיטיב וכדי באמת לייצר יחסים של אמון ולטפח את העובדים שלהם ולקחת את החזון קדימה ביחד אל מקום שהוא טוב, זה לדעתי יותר הולך למקום של מנהלים או למנהיגות שיש כזאת, אבל היא לא מנהיגות רותמת והיא לא מנהיגות בגובה העיניים, כמו שאני הייתי רוצה שיובילו וינהלו אותי. זה בעיניי, זה החזון שלי למנהיגות. זאת אומרת, לראות את התמונה הגדולה, לחבר על משהו שהוא גדול מאיתנו, להבין את ההשפעה שלנו בעולם, ומנהיגות היא מתחילה בתוכנו בפנים, היא לא קשורה לאף אחד אחר. כל הורה הוא מנהיג, הוא מנהיג את הבית שלו, ולדעתי הורות היא, אם בחרנו להיות אבא או אמא, זה התפקיד הכי גדול שלקחנו על עצמנו בחיים האלה. אז מנהיגות מתחילה לפעמים שם, ואם אנחנו לא הורים, אז גם בעבודה יש לנו הרבה מאוד השפעה על אחרים. והדרך שבה אנחנו מוצאים לפועל את ההשפעה הזאת, זאת בעיניי מנהיגות. וואו, תודה. אני באמת לוקחת גם את הנושא של המוטיבציה הפנימית, ככה להתחבר למוטיבציה הפנימית של כל באמת אדם, ומעבר לזה גם האחריות האישית והאותנטיות. כלומר, כל עוד אני נאמן לערכים שלי ומכיר בהם, אז יהיה לי הרבה יותר קל באמת להוביל את הדברים מהמקום הזה. תודה. אז אני רוצה להמשיך משם דווקא ולחזור אלייך, טוני, ככה להמשיך בדיוק את הנקודות שאת כרגע ציינת. אז באמת לטעמך ולדעתך, אותם עוצמות, אותם נקודות שכרגע ציינת שמגדירות את המנהיג, את להיות אדם מנהיג. איך אני עכשיו מחר בבוקר מתחבר ומצמיח את הדברים האלה בתוכי? זאת אומרת, למה אני צריך להתחבר, מאיפה אני צריך להתחבר, איזה דברים יעזרו לי כדי להגיע לאותן תכונות שכרגע ציינת, כי בסופו של דבר אנחנו רוצים בעצם ללמוד איך להגיע לדבר הזה. ממש, ובסופו של דבר הפרקטיקה היא זאת שחשובה. אז כשאני עובדת עם מנהלים ואני שואלת אותם על ההשפעה שלהם, אז חלק מהם מאוד מופתעים. זאת אומרת, הם באמת אף פעם לא חשבו על הדבר הזה. ואז אני שואלת אותם, תגידו, כשהמנהל שלכם מגיע בבוקר למשרד, פותח את הדלת, לפי שפת הגוף שלו, אתם יודעים ככה מה המצב רוח שלו, איך יהיו החלטות היום, מה יהיה הווייב, מה קורה? אז אומרים, בטח, ברור, כאילו אנחנו גם יודעים אם הוא כועס אלינו ומה הוא חושב וכל הדברים האלה. ואני אומרת להם, זה בדיוק אותו דבר עם העובדים שלכם. זאת אומרת, כשאתם מגיעים לעבודה, כשאתם נכנסים לחדר, כל תנועה שאתם עושים, כל מילה שאתם אומרים, הכל נחשב. אז אנחנו כל הזמן על הבמה. וכשאנחנו מבינים שאנחנו כל הזמן על הבמה, אנחנו עושים דברים בצורה אחרת. כי גם כשאנחנו עייפים וגם כשלא בא לנו, אנחנו עדיין על הבמה, ועדיין כולם מסתכלים עלינו כל הזמן. אז אני חושבת שההבנה הזאת, קודם כל, היא מאוד מאוד חשובה. ואז אנחנו גם שמים לב איך אנחנו מעבירים את המסרים שלנו, ואיך אנחנו מתנהגים במרחב. לדוגמה, כמה אנחנו מקטרים, כמה אנחנו מרכלים, כמה אנחנו... כל ההתנהגויות הקטנטנות האלה שהן אנושיות והן חלק מאיתנו, אבל הן גם מייצרות השפעה במרחב. אני חושבת שהסיפור הזה של לקחת אחריות, זה באמת לקחת אחריות מההתחלה ועד הסוף.
ומנהלים לא יכולים לדרוש, הם יכולים לדרוש, אבל הם לא יקבלו כנראה מהעובדים שלהם שום דבר יותר ממה שהם עושים בעצמם. אז to walk the talk זה באמת לקחת אחריות, זה באמת לקחת את הדברים מההתחלה ועד הסוף. מה זה אומר? זה אומר שאם יש לי עובדת ששאלה אותי שאלה ולא הייתה לי תשובה, אז אני באמת אלך לחקור ואני אחזור אליה עם תשובה. ואם יש לי עובדת שזקוקה ממני למנטורינג או זקוקה ממני לעזרה אישית מעבר לשעות העבודה, אז אני אשאל את עצמי כמה אכפת לי מהדבר הזה, איפה אני באמת יכולה לעזור לה עד הסוף. באמת שלי המקצועית ובמנהלת שאני הייתי ב-25 השנים, לא הייתי מנהלת 25 שנים, הייתי קצת יותר מעשור, אבל ראיתי זכות מאוד מאוד גדולה להוביל את האנשים שלי ולהיות איתם בקריירה שלהם. אני חושבת שבדיוק כמו שאורית אמרה קודם מאוד מאוד בצורה מדויקת, אנשים ויחסים זה כל הסיפור וזה כל מה שיש לנו, כי כל מה שאנחנו עושים וכל מה שנשיג אי פעם יהיה בזכות האנשים ובזכות היחסים שלנו איתם. אבל אנחנו אחראים על היחסים האלה כי אנחנו בעלי הסמכות. זאת אומרת, כשאנחנו מגיעים לתוך היחסים האלה ואנחנו מצליחים לייצר שם מוטיבציה פנימית, בדיוק כמו שאבי אמר קודם, ואנחנו מבינים את האנשים שלנו ורואים אותם, הצורך הפסיכולוגי הראשון של כולנו, זה קודם כל שיקשיבו לנו, קודם כל שיראו אותנו, קודם כל שיתנו לנו מקום, שיתנו לנו להשתייך לתוך המרחב. וכשאנחנו נותנים את זה לעובדים שלנו, ושואלים אותם על מה אתם רוצים לעבוד, מה שלומכם, מה קורה בבית, מה מעניין אתכם, מה פחות מעניין אתכם, אז הנה זה ממש שאלות פרקטיות שאפשר לשאול מחר בבוקר את העובדים שלנו. הדבר הזה מייצר הרבה חיבור והרבה אמון ומאוד רותם אנשים לעשייה כי הם רואים שרואים אותם וכולנו רוצים להשתייך. תחושת שייכות היא אוויר לנשימה, זה לא אני אמרתי את זה, זה אדלר אמר, והוא צודק, כשאנחנו לא שייכים אין לנו אוויר ואנחנו לא מסוגלים לתפקד במרחב שאנחנו נמצאים בו, וזה התפקיד שלנו, של המנהלים, של המנהיגים במקומות העבודה, לייצר את הסביבה הזאת שבה אנשים יוכלו להשתייך. אז רגע להקדיש מחשבה לדבר הזה ולעשות חנוך לנער לפי דרכו, כי כל אדם הוא מאוד מאוד שונה במוטיבציות שלו, בחוזקות שלו, בהתבוננות, בסובייקטיביות שלו, בתפיסה שלו, הכל שונה. אז זה באמת דורש מאיתנו, ניהול זה אחד המקצועות הכי מורכבים שיש, זה דורש מאיתנו לעשות דרך ולהיות מודעים לעצמנו. אהבתי מאוד. תודה. אני חייב להגיד שזרקת אותי לקטע של הנושא הזה של באמת השוואה להורות, אז אין ספק. הדוגמה האישית, כל הזמן לשים לב לעצמנו, אני לא יכול לבוא לילד שלי ולצעוק עליו, תגיד לי, למה אתה צועק? כשאני צועק עליו, כן? ואומר לו, למה אתה צועק? יש כאן, אי אפשר, זה לא הולך ביחד. אתה יכול, אבל מה שהוא מבין זה את המעשים, לא את הדיבורים. המילים, אין משמעות למילים. מה שנקרא, הדוגמה האישית יוצרת באמת את המחויבות למנהל, למנהיג. וזה מחבר אותי באמת לשאלה הבאה, לאבי, ואני אשמח לשאול אותך בראיית המנהיג, ואתה מנהיג מבחינתי, כן? מה בעיניך הדרכים באמת לעורר השראה? אבל אם אני מדברת רגע למנהלים שבינינו פה, ולמנהלים הפוטנציאליים, אבל בעיקר אלה שכרגע נמצאים בשטח, איך אנחנו מניעים עובדים להישגים? מתוך המקום של באמת ההנאה הזו, מתוך התפקיד שלי, כמנהיג, מנהל. אוקיי. טוב, אז קודם כל, השראה ומוטיבציה לא בהכרח עובדים על אותו מדף, בסדר? לפעמים ביחד ולפעמים לא. ואני שנייה מדלג על מה טוני אמרה, דברים בעיניי מאוד מאוד חשובים, לראות את האדם, להבין מה חשוב לו. אני אקרא לזה שנייה בעיניי, לשלוט, to master, בכלים ליצירת מוטיבציה. זה הכלי העבודה של כל מנהל ומנהלת, כל מנהיג ומנהיגה, איך להזיז את המציאות סביבנו. אני פותח סוגריים, בית הקלפים, בעיניי סדרה מצוינת, לדבר על מוטיבציה ועל כלים להנאה, מכל מיני סוגים של, סוגר סוגריים. אז אני לא נוגע במקומות האלה, אני אתן דברים שככה עוד לא דיברו. אני מאמין בתוכניות פיתוח אישיות, אני חושב שככה לא נולדנו שווים, למרות שיש בעולם תנועה עכשיו שאומרת כאילו, לא נולדנו שווים, אנחנו אנשים אחרים, מגדר אחר, מין אחר, צבע עור אחר, יכולת רגשית אחרת, איי-קיו שונה, אבל, ויש פה עניין חשוב, כולנו רוצים לגדול, כולנו רוצים לצמוח, כולנו רוצים להיות במקום של שוויון הזדמנויות, כולנו רוצים להצליח, וטוני אמרה, כולנו רוצים שיראו אותנו. אם דיברנו על לראות את האדם,
אז עכשיו לאן הוא רוצה ויכול לצמוח ולגדול, ולבנות את זה כתהליך מסודר, בסדר? מה התפקיד של האדם בעולם, מה הסופר פאוור שלו, מה הוא בא לעשות, איפה הוא נוצץ, איפה הוא מבריק, ואיפה הוא גם לא חזק. וזה מחבר אותי לאחד המקומות שמנהלים בהתחלה, וגם אגב שנים רבות בורחים מהם, ללמוד איך לנהל שיחות קשות. בצורה מקצועית, בצורה רגישה, בצורה אמפתית, לשקף, אוקיי? את המקומות האלה לעובד. זה המקומות שמנהלים, ואנשים בכלל הכי בורחים מהם, בסדר? והם יכולים להיות מתנות עצומות, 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 גם לעובד, וגם למנהל, וגם ליכולת של העובד לצמוח. הבריחה הזאת ממקום שהוא מורכב, היא לא מאפשרת לעובד לצמוח. לאדם, לא רק לעובד. הבני זוג שלכם, הילדים שלכם, לא משנה מה, לא לפחד לגעת בהם, רק לעשות את זה בצורה שהיא רגישה וכנה. אני קורא לזה שעל נעליך, חרדת קודש. אתה נכנס למקום שהוא קודש קודשים, וכנראה, אם תצליחו לשלוט בזה בצורה טובה, אתם תהפכו להיות, אני קורא לזה המנהל או המנהלת המיתולוגי. זה שהתקשרו אליו שנים אחרי, לקבל מה שנקרא המלצות והצעות, כי אתם פשוט אומרים להם את האמת. את המקום הזה בעורף שאף אחד לא רואה את השטח המת במראה. אני בעד, אגב, הקשבה רדיקלית, סתמו את הפה, תקשיבו, זה נשמע פשוט, זה ממש לא פשוט, אני יודע שלי זה מאוד מאוד לא פשוט. יש סרטון מעולה של סיימון סינק, של 3 או 4 דקות, שמדבר על נלסון מנדלה, שהוא אחד המנהיגים הכי אהובים, יש הרבה מנהיגים בעולם, אבל נגיד, איך טוני זרקה שנייה, לא רוצה לדבר לא על פוטין ולא על היטלר. מנדלה מיוחד בהקשר הזה שכולם אוהבים את מנדלה. והוא שאל את עצמו, סיימון סינק, למה דווקא מנדלה, מה מיוחד בו, מבין שלל המנהיגים האחרים. ויש לו סרטון חובה, ממש אם תוצא, אני אזרוק את זה אפילו בצ'אט ואני אחפש אותו, 5 דקות שהם מה שנקרא משנה תפיסה, והאחרון בעיניי זה שיפוטיות, תכירו את הפריזמות שדרכם אתם שופטים את העולם, כולם שיפוטיים, בסדר? מי שאומר, קשקוש, לכולנו יש פריזמות, איפה גדלנו מהבית וכאלה, תבינו מה הפריזמות, אחרי שאתם מודעים אליהם, ותכירו בנוכחות שלהם, תנכיחו אותם, תפסיקו להשליך אותם על העולם. בסדר? זה אחד קשה מאוד מאוד מאוד, במיוחד שנשים לתרבות אחרת, זוכרת הפעם הראשונה שהייתי בבנגלור במשרדים בהודו, חברה סופר סופר היררכית, קאסטות וכאלה, כל המקומות הכי, המקומות שאני גדלתי בהם, כאילו עפו לי שם על המקום ונזכרתי או הבנתי אחרי יומיים של עבודה פנימית, זה לא התפקיד שלי לשנות את הודו, 1,350,000,000 אנשים. תרבות אחרת, עולם אחר, זה פריזמה שלי, זה שיפוטיות שלי, זה מקום שלי, צאו מהפרדיגמה הזאת, זה נורא חשוב. אז זהו, אני חושב שיש עוד כמה, אבל כאילו שנייה סותם, אפרופו walk the talk, הקשבה רדיקלית, סיימתי להגיד. אני יכולה לשמוע אותך שעות. שופר עליי. לפני השאלה הבאה, זה כן ככה מקפיץ לי, אתה דיברת באמת על המורכבות של לנהל שיחות קשות, אני אקח את זה גם דווקא לדוגמה נוספת של אני כמנהל או כמנהיג, אם אני באמת רגע walk the talk או לוקח אחריות על המעשים או על התהליכים שאני בעצם מבצע, אז גם במשוב זה יהיה נחמד לשאול את העובד, מה אתה חושב כלפיי, כלומר מה היית רוצה שאני אשפר, ומה אני צריך לשמר, וזה בעצם גדולה בעיניי של מנהל, של מנהיג, שהוא יכול גם לשמוע, שהוא יכול גם לשמוע את הלא טוב, ולקבל את זה ככה בהבנה ובהערכה, וזה משהו שככה הקפיץ לי רגע את המחשבה. אני אפילו ארחיב את מה שאת אומרת, אורית, אני חושבת שזה growth mindset, זאת אומרת, זאת באמת היכולת שלנו להבין שמה שאנחנו מבינים ומה שאנחנו רואים הוא תמיד חלקי, הוא תמיד חלקי, ואם אנחנו רוצים לגדול ואנחנו רוצים לצמוח ורוצים להתפתח, ואנחנו יצורים חיים, זה חלק מהטבע שלנו לגדול ולצמוח, זה לא איזה תכונה שרק לארבעתנו יש, לכולם יש את זה, אין אדם שאין לו את הצורך, זה במינונים, בעוצמות, בתקופות, הכל בסדר, משתנה, אבל כולנו רוצים לצמוח וצריכים לצמוח כל הזמן, ככה הגענו למי שאנחנו היום, וה-growth mindset הזה, זאת באמת היכולת רגע לראות את מה שגם באזור העיוורון שלנו. נכון. יש לנו מוח אוטומטי, הוא לא כאן כדי שנשמח ויהיה לנו טוב, הוא כאן כדי שנשרוד. זה הכל. נכון, וזה מתחבר גם למודלינג, וזה מתחבר באמת לכל מה שכרגע אמרתם, ובאמת המחשבה היא בסוף איזה ערך זה נותן לי לטווח הקצר, אבל בעיקר לטווח הארוך, כי בסוף זה גם נותן לי ערך, אני מדייק את עצמי בתהליכים.
קוראים. אוקיי, אז אנחנו ככה, הזמן שלנו הולך לקצר, אז אנחנו ככה ננסה לעשות ככה שאלות אחרונות. אז קודם כל, כדי ככה בכלל קצת לצאת יותר באופן רחב, אני אשאל שאלה יותר רחבה. אתכם, אבי וטוני, תבחרו את מי שאתם רוצים שיתחיל. אם אתם מסתכלים אחורה, ויש לכל אחד מכם מספיק שנים של ניסיון, מהן העצות הטובות ביותר שאתם קיבלתם בנוגע לניהול ומנהיגות? עצות שאתם באמת אומרים, וואו, זאת עצה שאני הולך איתה עכשיו שנים רבות, והיא אמיתית, היא ממש ככה. אז בואו קצת שתפו אותנו. טוני מתחילה הפעם. יאללה, בכיף. אני חושבת שהעצה שקיבלתי, קודם כל היא מאוד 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 לא טריוויאלית, אבל לי היא עשתה שירות מאוד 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 גדול. זה היה ממש בשנים הראשונות שניהלתי, והיה לי מנהל, שכמו שאבי אמר קודם, הפך לאחד מהמנהלים המיתולוגיים שלי. אני באמת זכיתי למנהלים מדהימים לאורך הקריירה שלי, והוא אחד מהם. ואחד הדברים שהוא אמר לי זה שלמנהל או למנהלת יש את כל החופש שהיא מעניקה לעצמה. ולמה היה לי כל כך משמעותי לשמוע את הדבר הזה? אני הייתי מנהלת בהייטק בשנים שהיו מעט מאוד נשים בעולם הטכנולוגי. היום הסטטיסטיקה אומרת שיש כבר 33% נשים בעולם הטכנולוגי. זה לא אחוז המנהלות, זה רק אחוז הנשים, וזה גם שיפור מאוד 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 גדול. אבל אני התחלתי ככה את הקריירה שלי לפני 25 שנה, והפכתי להיות מנהלת לפני 13 שנים, אני חושבת משהו כזה, ותמיד הייתי לבד, זאת אומרת, תמיד הייתי המנהלת היחידה, או 99% מהזמן, והרגשתי שאני מאוד שונה ממה שקורה סביבי, ולא ידעתי אם זה בגלל שאני אישה, זה בגלל שיש לי הפרעת קשב, זה בגלל שאני בן אדם רגיש, זה בגלל שאנשים ויחסים זה הדבר שהכי חשוב לי, וחשוב לי גם להגיע לתוצאות, ולמדתי ניהול מדעי המחשב ואני סבבה, כאילו, יש לי גם את החלק של ההנדסה, ברור, אבל אנשים ויחסים היו לי יותר חשובים. וכשהוא בא ואמר, יש לך את כל החופש להיות את עצמך, וקודם תהיה את עצמך, ואחר כך תחשבי איך מתאימה את עצמך למרחב, לי זה היה מאוד מאוד משמעותי. וזה באמת שלח אותי להתבוננות פנימית, ואנחנו מדברים פה היום על מנהיגות, ואני חושבת שמנהיגות זה קודם כל להבין את עצמנו, ולהבין למה אני זקוקה מהמרחב שלי כדי שלי יהיה טוב, כדי שאני אהיה במיטבי, כדי שאני אהיה באנרגיה גבוהה, כי כשאני מגיעה לעבודה, it's not about me, יש לי תפקיד, והתפקיד שלי הוא להוביל אחרים, ולהיות שם בשביל אחרים, ולראות את התמונה הגדולה, ולעשות איתם ביחד את הדרך, it's not about me. אבל כשאני עסוקה בעצמי, אז אני לא יכולה להיות במקומות האלה. אז זה דורש הרבה מאוד מודעות, והעצה הזאת שלו, ככה, הייתה לי מאוד מאוד משמעותית. אז לא עצה קורני כזאת שמוצאים בספרי ניהול, אני עשיתי דרך מאוד משמעותית בזכותה. מצוין, תודה רבה. אבי? אז אצלי יש מה שנקרא עצה שנחלקת לשתיים, ואז עוד אופציה, עוד אפשרות, עוד כלי. אני חושב שההצעה הכי טובה שקיבלתי זה שהחיים והקריירה קצרים מדי, כדי להיות ליד, והמסלול קריירה שלנו הוא לא כזה ארוך כמו שזה נראה, אין לנו באמת המון זמן, וכדאי לבחור מדויק, ולקום בבוקר בשמחה. החוכמה בעיניי זה לעשות משהו שאתם ממש שמחים שאתם עושים, וגם מקבלים לנו כסף. ואני חושב שבהקשר הזה, אפרופו ניהול, לשאול את עצמכם באמת טוב לעומק עם עצמכם. למה אתם רוצים לנהל? בסדר? אז בואו שניה את השיח החיצוני. מה נכון להגיד? מה כאילו הרעשים? גם אם זה בשביל שיהיה לי אוטו מהעבודה, או שלא יודע, המשרד, כאילו זהו. דברו שניה עם עצמכם בצורה שהיא בעיניי נקייה, עמוקה. ויש לנו איזשהו תסביר כזה עם ניהול, בסדר? זה לא כמו שאר המקצועות, יש אנשים שכל עוד הם לא ניהלו, הם לא הרגישו שהם עשו איזשהו תפקיד משמעותי כביכול, אז אני אומר, עזבו שנייה, בסדר? תנסו שנייה לענות לעצמכם, מה זה העניין הזה של ניהול, למה אתם רוצים לנהל? זה גם יעזור לכם לדעתי להבין טוב יותר את עצמכם, וגם בהקשר של ניהול, וגם לשקף את זה החוצה, ולא לשכוח שני דברים, בלי שיפוטיות, גם לעצמכם אגב,
אנחנו לפעמים מדברים עם עצמנו בשפה שלא היינו מדברים עם אף בן אדם בעולם, בצורה מאוד מאוד, גם עם עצמכם, בלי שיפוט, תדברו שנייה, תנסו להביא את המניעים האמיתיים. וההצעה השנייה, לא דיברתי על ה-16 פעם רק היום, זה לסתום את הפה, להקשיב, לנסות להביא את הצד השני, לראות אותו, ולך יהיה יותר קל כמנהיג, כמנהל, להגיע בסוף למטרות איתו ביחד, בצד השני. אז הקשבה, זה לגמרי הצעה שהיא שווה זהב. מאוד, אוקיי, מצוין, אנחנו מצוין בזמנים, יש לנו עוד 2 דקות לזמן הרשמי. איזה כיף. אז שהצלחנו. כיף מאוד ותודה לכם. אני אומר ככה, משהו קטן ככה, ושאני ככה חשבתי ככה תוך כדי, אבי, אני שמתי לב שדיברת על משה רבנו, זה לא נעלם מעיניי, ואני חושב שבדיוק הפרשיות השבוע שאנחנו קוראים אצלי עכשיו ממש בתקופה הזאת, זה ממש על משה רבנו ועל כל ההתמודדויות שלו במדבר מול עם ישראל, והפרשה האחרונה היה דווקא מאפיין מאוד מאוד יפה, שמתארים את משה רבנו, התנ"ך, התורה בוחרת לומר משהו אחד מאוד חשוב עליו, למרות שהוא עוד היה עוד 30 דברים אחרים. מה בוחרים להגיד עליו? מה אומרים עליו? שהאיש משה ענב, נכון? ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. אפשר להגיד שהוא צדיק, אפשר להגיד שהוא חכם, כן? מה העניין של הענווה? ודווקא כאן אומר פרופסור שאול ליבוביץ' משהו מאוד מעניין, הוא אומר, דווקא בגלל שמשה רבנו הגיע לדרגה הכי גבוהה שבה בן אדם יכול להגיע, של ההשגה האנושית, אוקיי? דווקא הוא יכל היה להיות כל כך ענב, כי הוא הבין עד כמה הוא לא יודע, עד כמה הוא לא באמת מבין, אוקיי? ואני חושב שהתשובה הזאת נותנת לנו 2 פנים של מנהיג ומנהל. א', המקצועיות, שבאמת לשאוף ולדעת להיות הכי טוב שאתה יכול, וללמוד כל הזמן ללמוד ולהשתלם ולעלות בדרגות שאתה יכול. אבל מצד שני, לא לשכוח שאנחנו אף פעם לא יודעים, כמו שכבר נאמר כאן, כמו שטוני אמרה, אנחנו לא יודעים הכל, אנחנו אף פעם לא יודעים הכל, וזה יכול לשמר לנו את הענווה ואת האכפתיות מול העובדים שלנו, ולהסתכל עליהם ולראות אותם בגובה העיניים, כי זה מה שבאמת עובדים זוכרים, את האנשים האלה, שרואים אותם בגובה העיניים, ואלה אנשים שבאמת רצים איתם לאורך כל הדרך. אז זה ככה דברים שעלו לי, אז אנחנו בול ברבע, אז 45 דקות הרשמיות הסתיימו, אז אנחנו נגיד תודות קודם כל, וכמובן שלא שכחנו זמן לשאלות, אז מי שרוצה יכול להישאר בכיף לזמן של שאלות, אנחנו מכבדים את הזמן של כולכם, אז 45 הסתיימו, 45 דקות, מי שבאמת חשוב לו וצריך ללכת לדברים אחרים יכול לעזור, וכל בסדר, אנחנו נשארים כאן לענות על שאלות נוספות. אני אומר שוב גם תודה רבה לכולם פה, לכל מי שנכנס כאן למפגש, והיה שותף כאן איתנו לחוויה הזו וללמידה הזו, אנחנו נמשיך ונאבד את כל מה שכתבתם, אוקיי? וגם נגיד את הדברים האלה הלאה. זה מבחינתי, אורית. אז אני גם רוצה להגיד תודה רבה. א', על זה שבחרתם באמת לשבת היום ככה ב8:30, אמצע שבוע, אני מניחה שלכל אחד יש עוד דברים רבים לעשות. 2, אנחנו מודים באמת לטוני ואבי, שבאמת הרימו את הכפפה ובאמת ככה נתנו לנו ערך רב וגם נקודות למחשבה. גם נקודות למחשבה, אבל גם באמת ככה כל מיני טיפים שאפשר באמת ליישם אותם כבר מחר בבוקר. אז תודה. היום בלילה, למה? היום בלילה מול הילדים, או הבעל, סבבה, מקבלת לחלוטין. וכן, והגענו לשלב של השאלות. אני כן יאמר שיש לנו עוד 4 מפגשים, ולדעתי, אתם יודעים מה? בואו נתחיל בשאלות. ואז אני גם אומר לכם מה הולך לקרות במפגשים הבאים, או מה התכנים שבעצם אנחנו הולכים לעבור יחד. אז אם יש שאלה, ככה בצ'אט לא ראיתי שאלה ספציפית. רגע, אני גם רוצה להגיד תודה. מה? רגע. אני גם רוצה להגיד תודה, אני רוצה להגיד תודה לאורית. בבקשה. ותודה, לא, אתם באמת מדהימים, תודה נתנאל, ותודה אבי, היה לי גם כיף נורא לעבוד איתכם, במעט שהספקנו ככה להיות בקשר, וזה ממש נתן לי מלא טעם שאלות, ותודה על היוזמה המדהימה הזאת, שבאמת מנגישה רגע מיינדסט, שנייה לבוא ולחשוב על הדברים, לעצור ולחשוב על איך אנחנו ביום יום שלנו, ותודה רבה לכל מי שבאמת בחר לעצור את החיים שלו ולבוא לפה ל-45 דקות, אתם אלופים, באמת, זה מדהים. תודה. חבר'ה, שאלות, אנחנו נשמח. אבי, אני לא זוכרת אם אמרתי לך, אבל מעורר השראה ותודה. כבר לומדת ממך מלא.
הדדי לגמרי, אני לפעמים כאילו, אפרופו, מה שנקרא, תסביך המתחזה כזה, שואל את עצמי כאילו אם זה המקום או לא, אבל לגמרי מרגיש שזה, לי זה פותח תיאבון, מה שנקרא הסט של המפגשים הזה, ואני חושב שככה, קודם כל תודה בוודאי על שהזמנתם אותי ועל החוויה של כאילו להיות בצד הזה, וככה, בעצם הנקודה שאתם אומרים, אוקיי, אז אולי יש לך משהו להגיד על ניהול, אז תודה על זה. ואני חושב שככה, בעיניי, הערך הכי משמעותי זה, אני לא זוכר מי כתב את זה בצ'אט בהתחלה, אז אני מה שנקרא לוקח את זה, שמהקבוצת וואטסאפ הזאת ומהצ'אט הזה וכאלה, שיצאו מה שנקרא יוזמות פרואקטיביות של שיתוף פעולה, ושנקרא יוזמות עסקיות וחיבור וזה. בעיניי אגב, לא נשאלתי, אבל אני רק אגיד, שהמקום שהכי צריכים פה מנהיגות זה החיבור של העם שלנו. אני חושב שככה זה המקום שהוא הכי נדרש, ותראו מי יושב כאן, כיפות וכאילו כל מיני סוגים של אנשים, בסדר שכאילו לא בהכרח ביום יום יושבים לקפה, ככה דברים מייצרים בעיניי חברה שהיא מלוכדת והיא חסינה, והיא מחוברת והיא אמיתית, זה המציאות של ישראל באמת, לא כל מה שקורה מסביב, ויש מלא גורמים שמנסים להראות לנו שזה לא עובד ככה, זו המציאות בסוף באמת. עם מגוון, מחובר, שנמצא אחד בשביל השנייה ובשביל השני. זו בעיניי מנהיגות אמיתית, וזה של כולנו, של כל מי שיושב פה בוובינר הזה, שהוא מאסט וחובה, ואין שום דומה לו בשום מקום בעולם בעיניי. בסוף שמישהו צריך משהו, כולנו נמצאים כאן מילואימניק, אני שבוע הבא, יש מיטאפ של מילואימניק, קיצור, לעשות אחד בשביל השני והשנייה, זה הסוד של החברה הישראלית, וזה מנהיגות בעיניי הכי נדרשת כרגע. אז תודה על זה. אחוז. אולי אמרתם את זה באהלן אהלן, אבל אני כן אגיד את זה ככה בפרונט, אז אני באמת מזמינה אתכם כן להקשיב לפודקאסטים המדהימים של טוני ארד, ולהיכנס לערוץ היוטיוב המדהים של אבי רומנו. זה לא נגמר פה. דיברת על הדדיות, על נתינה, על הקשבה, על הכלה, על יצירת ככה איזושהי תשתית של גם למידה, אז יש פה בהחלט תשתית נהדרת שהיא פתוחה והיא זמינה לכולנו. אז רגע, אז יש לנו מקום לשאלות, אנחנו נשמח לדעת אם יש שאלות. לא נראה שיש משהו. לפתוח מיקרופונים בשמחה ובאהבה. תמיד צריך את האמיץ הראשון שישאל את השאלה, ואז זה ככה, פותח את ה... נכון? זה פותח. יאללה, שירלי. יש שאלה. הנה. רציתי קודם כל לשאול אם מדובר בשאלות על הרעיון של מנהיגות וניהול, או על דברים פרקטיים. תשובה היא כן. התשובה היא כן, מהמם. תשובה אהובה עליי. אז כאילו דיברתם על הדבר הזה שהוא בעיניי בלתי נמנע, לא רק במנהיגות, אלא באופן כללי בכל שירות שיש לבני אדם, שזה ההתאמה האישית, והעובדה שכאילו מייצרים מוטיבציה דרך התאמה אישית, וכאילו נתקלתי בסיטואציות בהן, בארגונים דווקא לא גדולים, קטנים, שבהם לכל אדם יש השפעה מהותית על העתיד של הארגון, על איפה שהארגון רואה את עצמו, על תהליכי ההכשרה של האנשים שעובדים בזמן נתון בארגון צומח, ושיש ביניהם פערים של מוטיבציה, יותר מוטיבציה לא רק במובן של לעשות את העבודה, כי עבודה נעשית מדהים, כולם אוהבים את העבודה והכל שמח וטוב, אבל כאילו של המעבר, של הללמוד מעבר, ויש אנשים שיש להם, ויש אנשים שאין להם, וכאילו אני תוהה, האם פשוט יש אנשים שבמרכאות אי אפשר לנצח איתם, ופשוט צריך לעשות תיאום ציפיות, וכאילו אפשר להגיד סבבה, הבן אדם הזה לא רוצה להתקדם בארגון, בכיף שישאר עובד ותיק, כאילו על הרצפה עם העובדים החדשים, יהיה להם מהמם. כאילו, זה אופציה, זה כאילו לוותר, אבל זה בעיניי לא לוותר. מישהו רוצה להתייחס? מעניין, אני חושב שדיברנו על זה קצת. אני אשמח לענות, כי בדיוק היום הקלטתי פודקאסט על, כאילו פרק בפודקאסט על פיתוח עובדים, אז זאת שאלה ככה שממש חיה בי היום. אני קודם כל אגיד שבני אדם זה דבר, אנחנו יצור מאוד ורסטילי ומאוד מורכב, עוברים אלינו הרבה מאוד דברים במהלך החיים, וכשאנחנו נפגשים בנקודה מסוימת בזמן, זה לא מעיד עלינו כמעט שום דבר. אלא חוץ מה המצב שלנו באותה נקודה בזמן.
אז אני חושבת שכשאנחנו נמצאים במקום שבו אנחנו מרגישים שייכים, יש לנו את הפניות הרגשית להתקדם ולעשות ולצמוח, אז זה הטבע האנושי שלנו, זאת אומרת, זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו כולנו, יש לנו מוטיבציה פנימית לצמוח ולהתקדם, אבל צריכה להיות הלימה בין הערכים שלנו לבין התרבות הארגונית, ופיטר דרוקר אמר לפני הרבה מאוד שנים, תרבות ארגונית אוכלת אסטרטגיה לארוחת בוקר, וכולנו מכירים את המשפט הזה. אם אנחנו נמצאים בארגון שאין הלימה בין הערכים שלנו לערכים של הארגון, אנחנו לא ננצח את זה בחיים, כי אנחנו לא נשנה את הארגון. ואני מאוד מאוד אוהבת את ה-responsibility של פרד קופמן, הוא לא היחיד שמדבר על זה, אבל הוא ככה צרוב לי בתודעה, כי אני זכיתי להיות בתוכנית המנהיגות שלו, ובמציאות, יש איזושהי מציאות שבתוכה אנחנו חיים, ואז השאלה היא כמה אנחנו יכולים, מה אנחנו עושים בתוך המציאות הקיימת. אז את התרבות הארגונית אנחנו לא נשנה. האם אני יכולה ליצור בתוך הארגון הזה את פינת האלוהים הקטנה שלי ולנזח ולצמוח? יכול להיות, סבבה, הייתי מנסה. אם גם זה לא עובד, אז יכול להיות שאני לא נמצאת במקום שמתאים לי, ואני באמת יכולה זה לא לצמוח בהכרח ולגדול בעיניי, בו. כאילו מה שניסיתי להגיע אליו זה לאיזשהו מצב ביניים, שבו לא חייבים להעיף בן אדם מארגון, כי הוא מתחבר לארגון ואוהב אותו, אבל מעדיפת להשאיר את העבודה בעבודה, זה ואת בסדר הבית גמור. בבית, זה וכזה בסדר מין. גמור, לא כולם אול סטארס, ולא נכון. כולם חייבים להתקדם לתפקיד הבא ולצמוח. זה בדיוק חנוך לנער לפי דרכו, זה בדיוק להבין שעכשיו יש כאן מישהו שיש לו אימא שהוא צריך לדאוג לה, או שהוא לא מתאים לו כרגע, זה פשוט לא מתאים לו, לא משנה מאיזה סיבה, וזה בסדר, כאילו זה תקופות בחיים, זה אני לראות רוצה את לתת האדם. עוד זווית. ככה, אני רוצה אורית. לתת עוד זווית לשאלה הזו. אני חושבת שלמנהלים, מנהיגים, יש איזושהי חובה מוסרית וחובת הניסיון, מה שנקרא, לתת הזדמנות לבן אדם. כלומר, גם אם אני מבין שאין מוטיבציה, אז החובה שלי רגע להבין מאיזה מקום זה בא. האם זה בא ממקום של חוסר ביטחון, חוסר מסוגלות, או האם אני באמת לא רוצה, כמו שטוני כרגע ציינה. אז א' זה... לא רוצה או לא יכול, לא מסוגל. הוא לא יכול, אחלה, לא רוצה או לא יכול, על אותו משקל בעיניי. אבל עדיין בעיניי חשוב פה רגע הניסיון, כדי לא לפספס אנשים טובים, שרק צריך מבוגר אחד שיאמין בהם. ובאמת האמונה ביכולת, וזה כנקודת פתיחה, והרגע הבירור והחקר של מה מניע אותי לחוסר מוטיבציה או למוטיבציה, היא קריטית בעיניי לפיתוח עובדים ולהעצמה שלהם. אני יכולה לומר שבפעמים הראשונות מהניסיון שלי פספסתי 1-2, אבל כשהבנתי את המהות ומה שנקרא השקעה לטווח ארוך, וחקרנו רגע את ההבנה של מה מונע בעדי להתקדם, ושענינו באמת על הדבר הזה או על החסם הזה, אז העובדים האלה באמת ככה צלחו את הדרך, ואפילו לצורך העניין גם התקדמו. אז בעיניי כאילו גם רגע לעשות איזושהי עצירה ולהבין האם יש מניעה, ואם יש איזושהי יכולת רגע לתת מענה לדבר. תודה. מצוין. יופי, תודה. אז נראה לי יש לנו זמן אולי לשאלה אחת נוספת. אני חושב שיגאל רצה, או שאני טועה? יגאל, רצית? יגאל? כן, אבל זה יכול לקחת אותנו עוד עד לחצות. בכללי... אל תדאג, אנחנו נכתוב את הספר של 10 הצעדים לגלקסיית ניהול. קלטתי את הרעיון שלך. טוב, מגניב. קודם כל, באמת כל הכבוד, אני חושב שזו יוזמה מבורכת. הייתי רוצה לראות את זה בהרבה מקומות עבודה. גם אנחנו. יכול להיות שזו שאלה או נושא מאוד מורכב, אבל תראו, מה שאני ככה הרגשתי, זה קודם כל מה שקסם לי ומשך אותי להצטרף למפגש הזה, זה שהיה בפרסום דיבור על אותו שלב של בין עכשיו עובד שהוא מה שנקרא individual contributor למנהל, אוקיי? וזה משהו שלדעתי הוא סוג של תעלומה, כן? סוג של מיסטרי. ויחד עם זאת, אני חושב שבשיחה הזאת, במפגש הזה, אנחנו סוג של רקדנו סביב זה. ולא באמת נגענו
בדבר הזה שלפעמים נראה לי כמו איזשהו פער עצום כזה, צ'אזם כזה ענק, וזה כאילו או שיש את האנשים שהם individual contributors, או יש את המנהלים. וכמו שכתבתי לאבי, בארגונים יש הדרכות לעובדים, ויאללה, תעלו את המקצועיות שלכם, ותעלו את היחסי אנוש שלכם, מה שנקרא, ויש את המנהלים. וזה כאילו שתי קאסטות נפרדות, אבל אף אחד לא באמת מדבר על מה שקורה בין לבין, ועל אנשים שאולי כן רוצים לבחון את עצמם ולהתקדם הלאה להיות מנהלים. ומצד שני, יש אולי אנשים שחלקנו יכולים לבוא ולחשוב, רגע, אבל איך הם יתקדמו להיות מנהלים? זאת אומרת, מה הם אותם קריטריונים? אני הייתי שמח, למשל, לראות עוד שיח יותר ממוקד בנושא הזה, לדעתי. יכול להועיל להרבה מאוד נשים ואנשים. אני רק אגיד, אני אתן לאבי לענות כי אני דיברתי מלא, אבל אני רק אגיד משפט אחד. קודם כל אני חושבת שזה שיח מאוד מאוד חשוב, ויש לו הרבה מאוד מקום. בעבודה שאני עושה עם ארגונים, יש ממש מסלול של ICs, ולא רק כי יש הובלה ללא סמכות. דרך אגב, גם מנהלים היום מובילים ללא סמכות, כי הסמכות כבר מתה, אבל בסדר, זה לוובינר נוסף. אבל אני מאוד מסכימה עם מה שאתה אומר, ואני חושבת שעולם העבודה צריך לייצר הזדמנויות לכולם, לכל אחד מאיתנו להיות מי שאנחנו ולתרום בצורה המיטיבה שאנחנו מסוגלים, ולא כולם צריכים להיות מנהלים, ואפשר לייצר השפעה עצומה וענקית בלי להיות מנהל ובלי להוביל אנשים, ואני רואה את זה בעבודה שלי כל יום, ממש כל הזמן, ממש. אני רק אומר יש לנו כמובן עוד מפגשים, אחד המפגשים הבאים יהיה גם מפגש שקשור לצמיחה ולמידה, אוקיי? והוא גם מתמקד גם בנושא הזה כחלק מזוויות נוספות. אז ככה להשאיר טעם של עוד. אז אבי, יש לך גם כן ככה כמה תובנות על זה, ולדעתי אחרי אבי אנחנו ככה נצטרך לעשות רפ-אפ. אוקיי? ויגאל, תודה על זה, סופר חשוב. לגמרי. מה שרציתי להגיד, הרבה פעמים אתה לומד על הבן אדם, ששואל שאלה יותר מהתשובה, ואתה יכול שלך לנסח וואו, נראה לי שאמרו את זה מספיק, אבל זה היה מאוד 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 מרשים. אני חושב שהרבה מנהלים הם היו יוצרים ושנייה שואלים את השאלות האלה לפני שהם צללו או שהכריחו אותם לפעמים בטק להיות מנהל, אז אני חושב שתרבות הניהול הייתה נראית שונה בחלק מהמקומות. אני אגיד שנייה ככה, קודם כל בשתי זוויות. ברמה הבסיסית יש המון כלים של אבחון self-assessment כאלה, שאתה יכול לבחון שנייה ולשאול, נגיד סתם, קופצתי עכשיו בראש, קורן פרי, בסדר? זה כאילו כלי אבחון שהוא מבוסס של חברת ייעוץ, שהוא ממש מכיל סקילים ספציפיים, איפה אתה נמצא ביחס אליהם, מה חסר, מה אפשר וכאלה, אז זה ברמה הכי בסיסית שאפשר, אפשר שנייה לבדוק איפה אתה נמצא, ברמה הבסיסית. בתוך כל זה, אין המון, אבל אני עכשיו מוביל פרויקט בארגון, שפתח תוכנית מנהיגות לכל עובדי הארגון. כל מי שרוצה להגיע יכול להיכנס, מאוד נדיר, זה לא נפוץ, גם יהיה על זה מה שנקרא, אנחנו נדבר על זה, זה באמת קרקע שהיא חדשה ועוד לא מוכרת, אבל כל מי שרוצה לקחת, יש סיבה מאוד מאוד קונקרטית טובה של הביזנס, בסדר? זה ארגון שהוא מדיקל דיווייס, והוא עושה קפיצה מטורפת עכשיו, וכל בן אדם יש לו תחום אחריות מטורף, וגם אם אתה עכשיו אחראי רק על ה-FDA ועל הרגולציה, ואתה לא מנהל אנשים, אתה יכול להפיל את החברה או לגרום לה להיות רווחית בידיים שלך. אז יש שם צורך, בסדר? אז זה אחד. אבל יש גם ארגונים שהם ארגונים ממש לא באזור הזה, שהם מדברים על מסלולי קריירה, וגם על כל הנושא של שדרה ניהולית. בסדר? זאת אומרת, איך אני מכשיר את השדרה הניהולית שלי של מחר בבוקר, וזה בדיוק האנשים האלה שנמצאים בתווך הזה שדיברת עליו כרגע. של לשאול אני כן, לא, אני שם, לא שם, ואתה בונה מסלול פיתוח קריירה, או מסלול של מה שנקרא עתודה ניהולית, ככה זה נקרא, זה גם לא מאוד נפוץ, אבל יש כאלה, אני עובד על פרויקט כזה גם כן במקביל, של עתודה ניהולית, שלוקחת אנשים שהם מבפנים, הם פוטנציאל לניהול, נותנת להם כלים לאורך זמן, גם שם יש סיבה עסקית למה עושים את זה, זה לא סתם, אבל זה עוד לא מה שנקרא מספיק נפוץ, חסרים לפעמים טלנטים, אין מספיק אנשי מקצוע בעולמות הספציפיים האלה, אתה נמצא באזור גיאוגרפי שמקשה עליך, כי יש תחרות מאוד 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 גבוהה, חייב לייצר מה שנקרא engagement ומה שנקרא חיבור עמוק לארגון, כי מחר בבוקר הולכים לך
ה-IC זה אתה בבעיה, כל מיני סיבות, אבל זו בדיוק הנקודה שבה אתה אומר, בוא נפתח תוכנית כזאת, ניתן לאנשים את הכלים האלה, גם מחר בבוקר שנצטרך מנהלים, יש לנו כבר מין מוכן, זה פעם אחת, פעם שנייה עובד רואה אופק, ועובדים טוב באופן מנוהל על ניהול קריירה. אז אפשר, עושים, אני עושה כאלה לא המון, הרוב זה מה שקרה שוטף, זה תוכניות פיתוח מנהלים, אבל יש גם כאלה, יש ארגונים שמשכילים ועוצרים על השדרה הזאת ומשקיעים בה. אבל בוא נדבר על זה. חבר'ה, מדהים. יגאל, תודה רבה על השאלה. פתחת פה עוד צוהר, וגם עשית לנו טיזר להמשך, אז זה פגז בכלל, ולא תיאמנו את זה מראש. אז בכלל טוב. וגם כיף אורית, להכיר מעבר ללינקדאין. מה? כיף להכיר מעבר ללינקדאין, כאילו לראות אנשים על באמת. נכון, זה הכי פנים מול פנים שאפשר לראות. אחרי הלינקדאין. אורית, מילות לסיום. נראה לי שאמרתי, אבל אז אני אגיד שוב, אבל תודה. א', תודה על ההזדמנות, תודה באמת על רגע שיצאנו לדרך ופתחנו באמת את הסדרה הזו. לטוני, לאבי, לך באופן אישי, שככה אנחנו הולכים לרוץ יחד, והכי כיף לי בעולם לרוץ איתך ביחד על המסע הזה. ובאמת הוובינר הזה ככה מחדד לי שזה כן משהו שהוא מהותי וחשוב, וכן ככה נותן לנו את הגושפנקה להמשיך. אני לא יודעת אם אמרת את שמות המפגשים הבאים, אבל יש לנו עוד 4 מפגשים, שהמפגש הבא הולך לדבר על ניהול ומודעות מתוך רגשות, מיינדפולנס, מי שמכיר את טליה וארז מרקוביץ', הם החבר'ה הבאים, מהממים שהולכים להעביר את המפגש. המפגש שלאחריו הולך לדבר על ניהול למידה וצמיחה, אפרופו יגאל, אנחנו גם נדייק את עצמנו. אחרי ההערה הבונה שלך, מי שהולך להעביר זה שחף ועומרי. ניהול מהשטח, יש פה את שי ניסים המקסים ועזר סלים שהולכים להעביר באמת את מה שנקרא איך עושים את זה בשטח, את העולם הזה של ניהול מנהיגות. ובסוף אנחנו באמת נותנים איזשהו מפגש שמדבר ניהול מתוך גיוון תעסוקתי או בעיניים של גיוון, נושא שקרוב אגב לליבי, לדעתי להרבה אנשים פה, אבי בכלל, אני רואה אותו כבר ככה עם השערות עומדות, כי אני יודעת שמשהו מדבר עליו המון. אז ומי שהולך להעביר אלה 2 חבר'ה מקסימים בשם אלעד ברדס וגיל חפצדי, וזהו, אז זה הולך להיות מעניין, ונשמח כמובן שישתתפו, אנחנו כן ניקח את הרעיונות שהעליתם בצ'אט. דעתי שירלי עלה שם את הנושא של באמת קהילה, אמרת קהילה כאילו קנית אותי, לגבי העניין הזה שבאמת לפתח את הדבר הזה ולראות איך אנחנו עושים איזושהי אולי למידת עמיתים, אולי לתת אפרופו אבי ויגאל שאלון של מיפוי מנהל, מנהיג, כן, לא וכולי. קיצור, יש פוטנציאל סביב הדבר, וזהו. נתנאל, מילות סיכום. זהו, המון תודה. אני באמת מעריך את הזמן של כולכם, ומדהים שעד עכשיו, וממש רוב החבר'ה נשארו עדיין, אז מדהים בעיניי, וממש כיף. אנחנו נפתח לרגעים את קבוצת הוואטסאפ, אני חושב החל ממחר בבוקר, רק לשעות בודדות, למי שירצה לכתוב פוסט ולשתף אותו כדי לקבל ככה חיזוקים, אוקיי? מכולם כאן, כי זו קבוצה ענקית, וככה ייתן לכם כבר בוסט רציני לפוסטים, ואז נחזיר אותה לשקט, מה שנקרא, אולי עד למפגשים הבאים. המון תודה לכם, שיהיה ערב מדהים, שיהיה לנו באמת הצלחות גדולות, גם פרטיות, גם משפחתיות וגם לאומיות. וואי, איזה כיף. תודה רבה. אמן. תודה רבה. אמן ואמן. ביי. ביי. ביי ביי.